מאז החתונה יש לי ויכוח עם בעלי. אני טוענת שהוא קמצן והוא אומר שלא. סיכמנו שמה שהרב יחליט יהיה מוסכם על שנינו, אז בבקשה, מהי ההגדרה של קמצן? למעשה כך, הרמב״ם כותב שלא יהיה האדם קמצן ולא יהיה פזרן, אלא יהיה נדיב. פזרן פירושו של דבר, אדם שלא יודע לשמור על הכסף. כל כסף שמגיע מיד קונה, מחלק, נשאר בלי כלום. ההגדרה של קמצן, שילוב של שני תנאים, שיש לו כסף והוא לא מוציא על הדברים שנדרשים. אם אין לו, אז הוא לא קמצן. האישה לא יכולה לבוא לבעלה ולדרוש ממנו, תוציא הוצאות שאין לו מאיפה להביא. מה את רוצה שהוא יגנוב? מאיפה הוא יביא כסף? ואם יש לו והוא לא מוציא על דברים מיותרים, זה גם לא נקרא קמצן. אם זה מיותר, אז מיותר. חז"ל אמרו שצדיקים ממונם חביב עליהם יותר מגופם. איפה לומדים את זה? יעקב אבינו היה עשיר גדול, היה לו צאן ובקר ושפע, וכשעבר את הנחל עם המשפחה שלו וכל הרכוש שהיה לו, כתוב שהוא חזר בשביל להביא פחים קטנים שנשארו שם, ואז פגש אותו המלאך ויאבק איש עמו עד עלות השחר, שרו של עשיו, נאבק איתו שם. אתה מסכן את עצמך בשביל פחים קטנים? ממונם חביב עליהם יותר מגופם. מה הכוונה? שאצל הצדיקים הם רודפי כסף? הם יודעים להעריך מה זה כסף. הם יודעים שעם כסף אפשר לקיים מצוות, אתה יכול להחיות אנשים, למה תוציא את זה על שטויות? אני יודע על אנשים שיש להם המון כסף, אבל הם חוסכים מעצמם מה שאחרים מרשים לעצמם, ורואים זה מותרות, אני מסתדר גם בלי, את הכסף הזה אני אתן לצדקה. אלה אנשים שהם חכמים, זה לא נקרא קמצן, כשאדם מוותר על מותרות, כדי לעסוק בכסף הזה דברים טובים. אבל אם יש כסף, ויש הוצאות אמיתיות שצריך להוציא, והאדם קמצן ולא מוציא, זו בעצם ההגדרה של קמצן שהוא מקמץ, שהוא קומץ את ידו, הוא סוגר ולא מוציא איפה שצריך להוציא. על זה חכמים אמרו בגמרא, יש עכברא דשכיב עדינרי, עכבר ששוכב על דינרי זהב. למה הגדירו אותו כך? אצל חז"ל כל מילה מדויקת. למה לא אמרו עכבר שיש בחור שלא דינרים? כי העכבר ששוכב על דינרים, הוא סובל מהדינרים. אם הוא היה בחור נורמלי, ישן על הרצפה. לישון על דינרי זהב לעכבר, הוא קם עם כאבי גב בבוקר. אז מה אתה יושב על הדינרים האלה? אדם שיש לו עושר, והוא לא משתמש בזה לא לעצמו ולא לטובה, הוא סובל מהעושר שלו. הוא כל הזמן בדאגות, הוא כל הזמן בפחדים. הוא לא חי טוב. יש עושר שמור לבעליו לרעתו. אבל אדם שהוא יודע להיות מאוזן, להיות מאוזן פירושו שהוא נדיב, יודע לעזור, יודע לתת, יודע גם לשמור, יודע לחסוך, זה אדם שהוא חכם ונבון. עד כאן בכללות ההגדרה של קמצן. עכשיו בעל ואישה, מה קורה בעניין הזה? אדם שנושא אישה, כתוב שהיא עולה אימו ואינה יורדת אימו. ההגדרה של עולה אימו פירושו של דבר כך, אם הוא אדם עשיר והיא באה ממשפחה ענייה, הוא לא יכול לומר לה, את רגילה לרמת חיים נמוכה, את קונה בגד ב-20 שקל, תמשיכי לקנות בגד ב-20 שקל, הרי את שהתחתנו, זה מה שלבשת. היא אומרת לו, אני התחתנתי עם אדם עשיר, עולה עמו, אתה נמצא במקום גבוה מבחינה כלכלית, אתה חייב לספק לי את הצרכים לפי הרמה שלך. ואינה יורדת עמו, אם היא באה מבית עשיר, והוא לא כך, אז אמנם הוא לא צריך להתענות כדי להשיג לה, אבל צריך לעשות כל מה שבידו, כדי כמה שיותר לשמור על רמת החיים שהיא רגילה אליו, שהיא לא תרד, כי זה יכול להעמיס עליה מבחינה רגשית. לכן, העניין של כמה להוציא, איך להוציא בזוגיות, הרמב״ם כותב, יהיה אדם מכבד את אשתו יותר מגופו, ואוהבה כגופו. אוהבה כגופו פירושו של דבר שיהיה קשוב לצרכים שלה. אתה רואה שהיא זקוקה לזה, תקל מעליה, אבל במקום להתווכח ולריב למי יש תעודה של קמצן ומי לא נקרא קמצן, יותר טוב לשבת פעם אחת, לסכם ביניהם, לא מסתדרים, ישבו עם רב. יודעים, הרי פחות או יותר הדיונים חוזרים על עצמם, על מה להוציא, על מה לא להוציא. יכולים לשבת עם רב שיאמר סוג של סדר כזה ביניהם על פי ההלכה, מה הוא מחויב, מה הוא לא מחויב, ויגיעו בעזרת השם לשלום.